ואורחיהם, הוד מעלתו נשיא ארצות הברית של אמריקה, מר ויליאם ג'פרסון קלינטון, ורעייתו הגברת הילרי רדם קלינטון. Ladies and gentlemen, the President of the State of Israel, Mr. Ezer Weitzman, his wife, Mrs. Reuma Weitzman, and their guests, His Excellency, the President of the United States of America, Mr. William Jefferson Clinton, and his wife, Mrs. Hillary Rodham Clinton. Hello, Emil. Kindly be seated. אורחים נכבדים, מוזמנים יקרים, גבירותיי ורבותיי. כבוד נשיא מדינת ישראל, מר עזר ויצמן, ורעייתו הגברת רומה ויצמן, שמחים לארח כאן, בבית הנשיא בירושלים, את הוד מעלתו, נשיא ארצות הברית של אמריקה, מר ויליאם ג'פרסון קלינטון, ואת רעייתו הגברת הילרי רודם קלינטון, להדלקת נר ראשון של חנוכה. Distinguished guests, dear friends, ladies and gentlemen, the President of the State of Israel, Mr. Ezer Weitzman, and his wife, Mrs. Reuma Weitzman, are most pleased to welcome His Excellency the President of the United States of America, Mr. William Jefferson Clinton, and his wife, Mrs. Hillary Rodham Clinton, here at the President's residence in Jerusalem for the ceremony of kindling the first light of Hanukkah. הנשיא ורעייתו מארחים גם תלמידים מרמלה, לוד, בית שמש והמועצה האזורית מטה יהודה וכן ילדים חולי סרטן בארגון רחשי לב ובבית החולים שניידר וילדים חברי הסניף הישראלי של זרעים של שלום We have among our guests here school children from the cities of רמלה, לוד, בית שמש and from the regional council of מטה יהודה as well as a group of children suffering from cancer and another group representing the Israeli branch of the Seeds of Peace. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, the word Hanukkah literally means inauguration, and it is the Jewish holiday of lights which commemorates the rededication of the Holy Temple of Jerusalem after its defilement by the Greeks. Today we kindle the first light of Hanukkah. May I now call upon Moshe Metbabo, whose parents have immigrated from Ethiopia in Operation Moses. Moshe will be accompanied by his schoolmates, members of the Etzion School's Children's Choir from Kfar Sava. להדלקת נר ראשון של חנוכה, אני מזמין את הנער משה מטבאבו, בן ה-11, שהוריו עלו לארץ מאתיופיה במבצע משה. הצטרפו אליו בשירה ילדי מקהלת בית הספר הממלכתי דתי עציון מכפר סבא בניצוחה של עידית דדון. הקהל מתבקש עד לקום. The audience is kindly requested to rise. Bye.
נא לשבת. Kindly be seated. אני מתכבד להזמין אתה את נשיא מדינת ישראל, מר עזר ויצמן, לשאת את דברי ברכתו. I now have the honor to call upon the President of the State of Israel, Mr. עזר ויצמן, to deliver his greetings. Mr. President, Mrs. Clinton, I don't think that you will understand Hebrew by now, but with your affection to our country, with your support, I think this will come true. If I may switch over to my biblical Hebrew. Kahal nechmad, kahal chaviv, yeladim nechmadim, ten liyad chavivi, shal tayofi. Ani samach lirot otchem beveitenu, ואני מקווה שחג חנוכה זה יהיה חג שאולי יאיר קצת מחדש את דרכנו בכיוונים הנכונים לביסוסה של מדינת ישראל, בכלכלתה, בביטחונה, בעלייה, במדע, בחינוך ובדרכי השלום. נשיא ארצות הברית בא אלינו, הוא בא לא סתם כאורח, הוא בא לעזור, ואנחנו רוצים להעריך את זאת ולראות האם אפשר לדחוף את העגלה שאולי בעולם הגדול אומרים תקועה בבוץ, אצלנו היא יותר תקועה בחול. אני לא יודע אם מחול קל יותר לצאת מאשר מבוץ, אנחנו נצטרך להוציא אותה, ואני מקווה, אני בטוח שממשלתנו תעשה גם את כל המאמצים הדרושים. הנושא הוא לא קל, הוא לא פשוט, הוא מסובך, הוא מורכב, ושמחנוכה, מחג חנוכה זה, שהוא גם ערב המאה ה-21, עוד פחות מ-13 חודש, נתחיל לראות גם קצת חיים אחרים מהחיים שחיינו עד היום, למרות שיש לנו הישגים גדולים. ב-50 שנה המדינה, וב-50 שנה של טרום המדינה, השגנו הישגים גדולים. אנחנו היום 5 מיליון יהודים בארץ, והעלייה נמשכת אולי לא בקצב כפי שהיה, אבל נמשכת עדיין. ואני מקווה שאנחנו נמצאי משה ואהרון, יודע מי יבוא אחר כך, ויבואו יהודים מכל רחבי העולם לבסס את מדינתנו, שצריכה הרבה ביסוס והרבה חיזוק. אני מאחל לכולכם חג אורים שמח, וכל טוב ותהנו וביתנו. אני מתכבד להזמין אתה את הוד מעלתו לשיא ארצות הברית של אמריקה, מר ויליאם ג'פרסון קלינטון, לשאת את דברי ברכתו. Ladies and gentlemen, I now have the honor to call upon His Excellency, the President of the United States of America, Mr. William Jefferson Clinton, to deliver his greetings. Thank you very much, Mr. President and Mrs. Weizmann. Let me say a special word of welcome and greetings on behalf of Hillary and myself to all the children who are here, and my thanks to these wonderful voices we have just heard sing. And I congratulate this young man for holding the candle all that time and not burning himself. It is our great honor, all of the American delegation here, the members of our administration, and the members of Congress,
to celebrate the first day of Hanukkah with the President and some of Israel's finest young people. This is a joyous time of year for Jewish people everywhere, here in Israel, in America, around the world. A moment to cherish your extraordinary past, to strive for a future worthy of your history. On this occasion, you celebrate not simply a long week of happiness, but thousands of years of triumph over adversity. You thank God not only for miracles, but for hard-earned achievements. May this menorah bring light through wisdom and illumination. May it bring warmth through faith and fellowship. May it kindle a divine spark of peace, touching all the peoples and places of the Holy Land. May it bring hope that after 50 years of building, security finally will come to all the people of Israel. And may it bring more than hope. May it ignite in each of you the will and strength to bring these hopes to reality. All of you in this way can serve as candles full of light. Let our descendants look back at Israel at the turn of this new century and say the words that every Jewish child knows from the letters on the dreidel. A great miracle happened here. Happy Hanukkah. הנשיא ויצמן, הגברת ויצמן וכל הילדים הנמצאים כאן ובמיוחד המקהלה הנהדרת שזה עתה שמענו והילד שנזהר ולא שרף את אצבעותיו הרשו לי לומר תודה בשמי ובשם אשתי, הילרי קלינטון, על קבלת הפנים החמה זוהי תקופה מאושרת לעם היהודי בכל מקום, כאן בישראל וברחבי העולם זהו רגע שבו עלינו לחגוג את עברכם המפואר ולהיאבק עבור עתיד הראוי להיסטוריה של ישראל במעמד זה אתם חוגגים לא רק שבוע ארוך של שמחה, אלא אלפי שנים של ניצחון על מצוקות. אתם נותנים תודה לא רק על כך, אלא גם על הישגים שהושגו במאמצים כבירים. מי ייתן וחנוכיה זו תביא אור ותפיץ תבונה והערה. מי ייתן והיא תביא חום על ידי אמונה ואחווה. מי ייתן והיא תבעיר ניצוץ אלוקי של שלום שיעיר את כל העמים והמקומות בארץ הקודש. לו יהי והיא תביא תקווה שלאחר 50 שנות בנייה הביטחון יבוא לישראל. לו יהי והיא תביא יותר מתקווה ותבהיר בכל אחד מכם את הרצון והכוח להגשים את התקווה. כל אחד מכם יכול לשמש כנר שיפיץ את האור. מי ייתן וילדינו יביטו אחורה בישראל בפרוס המאה ה-21 ואמרו את המילים שכל ילד יהודי מכיר מן האותיות שעל הסביבון. נס גדול גרה כאן. חג שמח. I invited two young men who were part of the Israeli armed forces, served in Lebanon and were badly wounded. They're recovering because they're strong characters, because of the goodwill, they have a strong will. Skalka, young Skalka, Ben, was badly burned, his 60% burns in a terrible fire that the Golani Brigade was entangled in, where five of our soldiers were killed. And Itai was hit in the head, the bullet went through here. I first saw him, he couldn't speak, he couldn't move his head, he couldn't move his leg. This was about 2 years ago. Nachon Itai, Shnatayim. Shalosh, 3 years ago. I never believed I'd see him like this, and nicely dressed today with a tie. And Ben also, when I saw him, he was completely out. And I thought that I will invite him to the room. I was in touch with him all the time.